חשובים לגוף שלכם. כי כל אחד באמת מגיב שונה למאכלים שונים, וזה דבר מאוד מאוד משמעותי. אף רופא, אף מטפל לא יכול לדעת ולהכיר אתכם כמו שאתם מכירים את עצמכם. אז מכיוון שאני מגבילה את עצמי, ומכיוון שבעיקר בחורף אני מאוד מאוד אוהבת לשתות משקאות חמים, ואז גם לאכול פחות, כי אני אוהבת לאכול, אז אני בוחרת, חוץ מהקפה, לשתות משקאות שמבוססים על צמחים שונים. במקרה הזה, מה שצילמתי כאן זה חליטה מזוטה לבנה. זוטה לבנה קרובה אל ליבי במיוחד, בגלל ששנתיים תמימות עסקתי במחקר של השמן האתרי שלה, שזה בעצם הריח שלה. שנתיים תמימות בדקתי את הריח שלה. זה היה מחקר באמת מאוד מאוד מעניין. אבל הזוטה הלבנה היא באמת לא הצמח היחיד שאפשר לעשות ממנו חליטה. ורק להגיד מה זה חליטה, למי שלא יודע, חליטה זה בעצם שאנחנו מרתיחים את המים, שמים בכוס את המים הרותחים, שמים את הצמח שאנחנו רוצים ומעוניינים, אוהבים את הארומה שלו, מעוניינים לקבל את התכונות הרפואיות שלו, ומכסים את הכוס כך שהחומרים הנדיפים, כי בעצם הארומה, הריח הטוב של הצמחים, אלה הם חומרים נדיפים שמתנדפים מאוד מהר אם לא נכסה. אז אנחנו מכסים את הכוס, ולמעשה אנחנו מקבלים חליטה לאחר 5 דקות שהחומרים מתמצים למים, אנחנו מקבלים חליטה של צמחי ועשבי מטבח שונים או תבלינים שונים, כל אחד לפי טעמו. ואני חייבת להגיד שלכל עשב ועשב כאן, לכל צמח וצמח יש תכונות שמייחדות אותו, כי בעצם לכל אחד מהם יש ריח שונה, והריח הוא תוצר של החומרים השונים שמרכיבים את השמן האתרי של צמחי התבלין, שזה מה שנותן להם את הריח. אז יש את הזאטר שיש לו פעילות אנטי-בקטריאלית ואנטי-פטרייתית פשוט באמת מדהימה. יש